היום זה זמן מיוחד, ראש חודש אדר א', וכדאי לדעת שעיקר העניין של ראש חודש זה נקרא זמן כפרה. ואני אסביר למה הכוונה. ראש חודש עניינו התחדשות. התחדשות קשורה ביכולת לשחרר את העבר. לשחרר את העבר זה אומר פניות לקבל את מתנת ההווה על נקי. והרבה פעמים אנחנו אוחזים אצלנו זיכרונות, תפיסות, רעיונות שמכבידים מאוד על המערכת. המצווה הראשונה שעם ישראל נצטווה בה כקולקטיב זה העניין של החודש הזה לכם, לציין את ראש חודש, את מולד הירח, לעשות ממנו יום שמייחדים אותו להתחדשות. ובתפילת ראש חודש נאמר, זמן כפרה לכל תולדותם. הקדוש ברוך הוא קורא לנו בכינוי חיבה נפוץ, כפרה, לכל אחד מאיתנו. זמן כפרה לכל תולדותם. מעניין הדבר שבעברית יש כמה מילים נרדפות לתאר את הפיוס, את הסליחה, ואני אזכיר שלושה מהם, סליחה, מכילה וכפרה. למרות שהזכרתי לפני שנייה פיוס, אבל תניחו לו. סליחה, מכילה, כפרה, בסדר שונה זה מכילה, סליחה וכפרה, זה ראשי תיבות מסך. זאת אומרת, כל עוד אין מכילה, סליחה וכפרה, יש מסך בינינו לבין אור אין סוף, וגם כלפי נשמות אחרות שאנחנו אמורים להיות איתן בקשר, והיעדר סליחה, מכילה וכפרה, שלא מאפשרים לנו לקבל את הברכה, להעניק ולקבל את הברכה ההדדית. והרבה פעמים חז"ל מייחסים לקדוש ברוך הוא תכונות אנושיות בעיקר בשביל שזה יהיה תנועת מראה עבורנו. כמו למשל, שרבי ישמעאל כהן גדול שומע את הקדוש ברוך הוא מתפלל, פעם אחת נכנסתי לקטורת, ומה שמעתי, יש איזה שיר מפורסם של אברהם פריד, מכירות? ומה שמעתי, יהי רצון, מה הקדוש ברוך הוא מתפלל, יהי רצון שיכבשו לחמי את כעסי. כביכול הקדוש ברוך הוא מתפלל על עצמו. ברור, אפשר לבאר את זה בכמה אופנים, אבל ברור שהעניין העיקרי, להגיד אם ככה הקדוש ברוך הוא מתפלל, גם לנו ראוי להתפלל, שיכבשו רחמי את כעסי. אז גם העניין של ראש חודש נאמר עליו, הקדוש ברוך הוא אומר, אביאו עליי כפרה. מה זה אביאו עליי כפרה? על שמייתתי את הירח. כביכול, אני לא ארחיב בעניין הזה, אני רק אומר שקדוש ברוך הוא אומר, עשיתי טעות, שגיתי, ואני רוצה לכפר על זה. תניחו לשאלה התיאולוגית, האם הבורא יכול לשגות, זה בכלל לא הנושא. הנושא הוא, זה כמו להניח במרחב מולנו, שהקדוש ברוך הוא אומר לנו, השגיאה קיימת בבריאה, וגם אני מבקש לכפר עליה, אביאו עליי כפרה. אז כשאני שומע את זה, כל אחד מאיתנו אומר לנו גם כן, יש את ההזדמנות לכפר, וזה המפתח להתחדשות. ראש חודש הולך ביחד באופן מובהק, התחדשות הולכת עם כפרה. והרבה פעמים כפרה זו השאלה המעשית, מה אני יכול לעשות לתקן את הדבר. יש בתוכנית 12 הצעדים שמפעם לפעם אני מזכיר אותה פה, אז יש שם 12 שלבים. הצעד השמיני אומר, ערכנו רשימה של כל האנשים שפגענו בהם, והיינו נכונים לכפר בפניהם במישרין. זה שלב שהרבה אנשים נלחצים ממנו, זה לעשות רשימה של כל האנשים שפגענו בחיים. אם כי שם אומרים לא להיבהל, אלא לחלק את זה לשלושה טורים. כאילו שבכיף אני אבקש סליחה, כאילו שזה עם קצת מאמץ, וכאילו שבחיים לא.
עכשיו זה משחרר, כי אז לפחות אני מתחיל מאיפה שאני יכול. זה צעד 8. צעד 9 אומר, אני לא זוכר את הניסוח המדויק, כשהתאפשר הדבר, כיפרנו בפניהם במישרים. הרבה זמן חשבתי שכיפרנו בפניהם זה לחפש אותם ולהגיד סליחה. אבל שמה מסבירים את המושג כפרה, לא שזה מקור לבאר את המילים מלשון הקודש, זה הזדמנות לתקן, אם יש הזדמנות לתקן. יש מקום שזה רק לבקש סליחה, ולבקש את הסכמת הלב של האחר לסלוח. ויש מקום, גנב מני עבר, רוצה להחזיר את הגניבה. בשיחת השבוע של שבת האחרונה, אלון החבדי, פרשת משפטים, בגב האחורי היה, עורך דין מספר שהוא ייצג פורץ שגנב כספת עם 250 אלף שקל מדירה ברחובות. ישב על זה בכלא, רק את הכספת לא מצאו, את הכסף הוא לא החזיר. עברו שנים, הרבה שנים, הוא מתקשה לעורך דין שייצג אותו, ואומר לו, אני רוצה להחזיר את הכסף למי שלקחתי ממנו, ובעיקר הוא מתאר, זה רעיון מאוד יפה ואפילו מרגש, היה מאוד קשה למצוא את האדם שממנו גנבו. ואפילו המשטרה לא הסכימה לשתף פעולה ולמסור את הפרטים שלו, בסוף הוא מצא אותו והעביר לו את הכסף. אז זה לדוגמה כפרה במובן הזה כשזה מתאפשר. אגב, חז"ל עשו תקנה שגנבים שהם חוזרים בתשובה, שלא יתנו את החזרה בתשובה ולהחזיר את הכסף לנגנבים, כי אז זה יכול לגרום להם להתייאש ולא יש לזה הלכות שמקלות לא במובן של חלילה לעודד את הפך הטוב, אלא שלא יתייאש הגנב. ולא, קודם כל, יש תיקון לכולם. בכל אופן, אז אני חוזר, למה הזכרתי את זה? שהמושג הפרה הוא מכיל בתוכו גם את היכולת לבקש סליחה, אבל גם לעשות מעשה שיש שם, הנה למשל היה מישהו, נאמר, גבר שהזניח את הבית, אז הכפרה היא להיות יותר בבית. זאת, חוץ מאשר לבקש סליחה, זה להיות יותר בבית. אני קצת נבוך מהדוגמה הפומבית שנתתי, אבל נניח את זה בסוגריים, כן? אבל עכשיו הרעיון מובן, זאת אומרת שחוץ מאשר לבקש סליחה עניינית, אני מנסה לראות מה באפשרותי לעשות. לפעמים זה לעזור לחברה. חז"ל אומרים, בן אדם גנב, הוא לא יודע מי הוא גנב, שיעסק בצורכי ציבור. עכשיו אני מחזיר את זה לעניין של ראש חודש. הקדוש ברוך הוא אומר, זמן כפרה לכל תולדותם. הוא גם אומר על עצמו, אביהו עליי כפרה, זה כביכול, אני רוצה לכפר על השגיאה שלי. והרבה פעמים, אצל כל אחד מאיתנו, יש ילדה קטנה, יש ילד קטן, שהזנחנו אותו במהלך השנים. אז בהקשר הזה, אביהו עליי כפרה, כביכול לעשות, צריך גם לעשות כפרה, ותיקון מול הילדה הפנימית. ואמרנו הרי שכפרה זה לא רק לבקש סליחה, אלא מה עוד הוספנו? מה זה כפרה? זה לעשות מעשה, מה שמתאפשר. אז זה, במקרה הזה זה לבנות את מימד הבוגרת שבך, היודעת שבך, שיכולה לתת אוזן קשבת לילדה שבתוכה, שיכולה לאמץ לעצמה הרגלים שיביאו לה יותר ביטחון עצמי, שיכולה למצוא עיסוקים שיתנו לה יותר סיפוק, שיכולה למצוא חברים שהקשר איתם יהיה בריא יותר, מעצים יותר, שהיא תוכל למצוא לימודים שירחיבו לה את התודעה ויסמכו אותה. אז גם בהקשר הזה, זה הקדוש ברוך הוא, כמו שהוא אומר על עצמו, אביא אולי כפרה, כל אחד להביא כפרה במקומות שפגענו בעצמנו. אז במקומות שפגענו בעצמנו, הכפרה היא פעולה מיטיבה. וזה המכוון העמוק של ראש חודש ביהדות. היכולת להתחדש
קשורה ביכולת להסיר את המסך. מה זה המסך, אמרנו ראשי תיבות? מחילה, סליחה וכפרה. הם אלו שמסלקים את המסך בינינו לבין אור אינסוף, בינינו לבין האחר, בינינו לזמן ולמקום שבו אנחנו נמצאים. ואני רוצה גם להציע שחלק מהעניין של סליחה ומחילה וכפרה, יש לפעמים בן אדם רוצה ללבוש איזה בגד, ומכל מיני אני רוצה לעשות הבחנה בין צניעות לבין סגירות. צניעות זה דבר רצוי, סגירות, סגירות, שבן אדם כאילו, אני רוצה להציע שלכבוד ראש חודש, כל אחת תלך לרכוש לעצמה בגד, שעד היום לא העזה ללבוש אותו. שוב, לא העזה במובן של נראות, לא נכנס לעניינים של צניעות, שיהיה תואם את הקריטריונים של כל אחת, אבל במקום של מכובדות, במקום של נתינה לעצמך, במקום של לבוא אל מרחב החיים, ימימה יש לה ביטוי לחודש שבט, אמנם אנחנו בתחילת אדם, לתת את עצמך זקופה, מודה ומבקשת. זקופה זה להיזכר בברכה שאני, רגליי נטועות בקרקע וראשי כלפי שמיה, אז זו הייתה הצעה של בגד שעד היום לא יעז ללבוש, ושוב אני חוזר אומר לא יעז במובן של נראות, לא עניינים שקשורים בעצניות, עליהם כל אחת תכבד את הקריטריונים שלה, וזו הצעה בהקשר של כפרה, להביא איזושהי ברכה אל תוכך. ואם יהיו גברים שישמעו את ההקלטה, קודם כל, מי שגבר ששומע את ההקלטה, שידע זה גבר גבר. ואת אותו מכוון, כולל גם מי שישמע את השיעור בימים הבאים, כי כל מקום שאני מסכים לסלוח ולשחרר ולמחול, ופותח את עצמי להתחדשות, באותו רגע זה ראש חודש. בכל תאריך שאני שומע את זה. ויש כמובן את הראש חודש ביום המסוגל, ביום הראוי. עכשיו, בתוך כל זה, אני רוצה להזכיר גם קטע מתוך סיפורי מעשיות. מתוך מעשה מברגר ואני. עכשיו, הסיפור הוא ארוך, הסיפור הוא מפותל, ואני רוצה לגעת בנקודה ממוקדת. אבל לפני זה, אני רציתי, הניחו לי פה היום גם סיפורי מעשיות וגם ליקוטי מוהר"ן, בדרך כלל זה רק ליקוטי מוהר"ן, אבל היום ממש קיוויתי שיהיה סיפורי מעשיות על השולחן, והנה הוא הגיע. יש פסוק שנהוג לומר אותו, בחלק מהסידורים מופיע כשמסיימים את תפילת ההלל, ואברהם זקן בא בימים, והשם בירך את אברהם בכל. מכאן אגב הוכחה שזקן בלשון הקודש ובעוד לשונות זה בבא. כי בפעם הראשונה שכתוב את המילה זקן בתורה מיד כתוב בבא. ואברהם זקן בא בימים. בבא. ואברהם, תורה אומרת מפורש, ואברהם זקן בבא. אז זה פסוק שמסמל אריכות ימים, ואברהם זקן בא בימים, והשם בירך את אברהם בכל. ועל הפסוק הזה רבי נחמן מדבר על זקנה כדבר חיובי. יש זקנה שרבי נחמן אומר להימנע ממנה, שמדברת על נוקשות, על קושי להתחדש, קושי לשחרר, קושי לעשות התחלות חדשות, ויש זקנה שזו היכולת להאריך את הימים שלנו. הוא אומר, מה זה זקן בא בימים? הוא אומר, כל יום ויום, ממקום שמתחיל אצל כל אחד, בוודאי בהתחלה הוא קצר, היינו שבתחילת היום, קשה עליו העבודה שצריך לעשות באותו היום, כגון להתפלל וללמוד וכיוצא, ועל כן היום בתחילתו הוא קצר. אגב, כשבן אדם מתחיל את היום בתפילה ולימוד, אפילו מועטים, אחרי זה הוא עושה פתח לכל עשייה, יצירה, סידורים שנצרכים בהמשך היום. הוא אומר כי צריך להתחיל מעט מעט ואחר כך
מתרחב והולך בעבודתו, וצריך האדם לראות, להגדיל ולהרחיב ולהאריך כל שעה ושעה שבאה אחר כך. לראות בשעה הנוספת שהוא עומד בפתחה, האם יש משהו שאפשר להגדיל ולהרחיב, ואני מדלג קצת, וזה בחינת אריכות ימים. אריכות ימים זה קודם כל להכיר בקושי הפיזי, הרגשי, לאילו שחווים את זה בתחילת היום, ולתת לזה להיפתח מעט מעט, אבל להיות במודעות של פעולות קטנות שאני רוצה להרחיב ולהגדיל את היום, וזה בחינת אריכות ימים. ואברהם, שזכה לבחינת זקן, בחינת אריכות ימים, על ידי זה זכה לעשירות. אז מה זה זקן? זה מי שהימים שלו ארוכים. ארוכים במובן שהוא לא נכנע לאותה עצבות או לאותה נפילה אנרגטית שרוצה להשאיר אותו בהיעדר עשייה. ורבי נחמן מכיר במצב, הוא אומר לאט לאט, מעט מעט. הוא אומר כשאתה זוכה, כשאת זוכה להאריך את היום, זה כלי לקבל בתוכו את העשירות. אמנם אני מתמצת מהלך שמדבר עליו בהרחבה, אבל זה מסוג המילים הנעימות שברגע אומרים להאריך את היום זה כלי לקבל את העשירות, אנחנו בעניין. רוצים לראות איך להאריך אותו. ואברהם שזכה לבחינת זקן, בחינת אריכות ימים, על ידי זה זכה לעשירות, בבחינת ואברהם זקן, בבא ימים, השם ברך את אברהם בכל. מה זה אומר בכל? יש לזה כמה בירום, אבל אחד מהם, שבכל דבר עשייה הוא רואה את הברכה. רואה בזה את הכל. עכשיו, מתוך קטע קטן, מתוך מעשה מברגר ואני, אני אנסה לתמצת את זה. בת הקיסר שלחה כתב אירוסין או כתב על קשר ועל הברית ביניהם לאהוב ליבה. מה שחשוב לענייננו, שהוא מקבל את הכתב הזה, והכתב הזה מאוד יקר בעיניו. וזה ממש ממש חשוב לו, והוא אומר, איפה אני אחביא את זה? איפה אני אשים את הכתב המיוחד הזה? והוא מחפש עץ. והלך ולקח הכתב הנעל, ועשה לו סימן באילן אחד, ועשה שם מקום, ותמן שם הכתב הנעל. הוא בעצם עושה סליק בתוך עץ, להניח את הכתב שמאוד מאוד יקר לליבו. גם בלי להכיר את הרקע מי זו בת הקיסר, ומי זה אהוב ליבה, ומה הקשר, לצורך הזרימה בדקות הקרובות, מה שחשוב לנו, שהכתב הזה יקר בעיניו יותר מכל דבר אחר בחיים. הוא מחביא את זה את העץ, והוא אדם אחראי, הוא עושה סימן, יש המון מוצאים, הוא עושה סימן מובהק שהוא יוכל לזהות את העץ. פעם אחד היה רוח שערה גדולה ושבר כל האילנות שהיו עומדים שם. בשלב הזה המאזינים עושים ולא היה יכול להכיר האילן שתמן שם הכתב. כי בעוד שהיו עומדים, הכוונה היא שהאילנות היו שלמים, היה לו סימן להכיר. ועכשיו שנפלו, נתערב האילן בין האילנות שיש שם הרבה מאוד. ולא היה יכול להכיר האילן. וזה אי אפשר לבכוע כל האילנות לחפש הכתב, כי היו רבים מאוד. אתם יודעים כמה רבים מאוד? מיליון. בהמשך רבי נחמן אומר מיליונים, אומר אלפי אלפים. בעברית אלף אלפים זה מיליון. כאן יש שטח עצום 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 של עצים. והיה בוכה ומצטער על זה מאוד מאוד. וראה שאם ישב כאן בוודאי ישתגע מגודל הצער שהיה קשה עליו מאוד. ונתיישב שמוכרח ללך לאללה. בשלב ראשון הוא עוזב את המקום מרוב צער. זה מאוד מאוד צייר אותו. כמה עמודים אחרי זה? הוא מגיע שוב לאותו אזור של היער, והוא אומר לעצמו, בוא ננסה לחפש את זה, אבל מול הכל,
הפנימי שאומר לו, אין סיכוי, אין צ'אנס. הוא מוצא בתוכו מימד של התחזקות, ותראו מה הוא עושה, והבחור ענה ליה דרכו לילך בכל יום, ועשה לו סימן בשלושה אילנות. היה שם אלפי אלפים אילנות, הוא ביקש שם הכתב ענל, היינו בשלושה אילנות מהם, ועשה בהם סימן, כדי שלמחר לא יצטרך לבדוק ולחפש באילו השלושה אילנות. כולי אי ואולי ימצא אותו הכתב. עבורי זה התחזקות נפלאה מאוד. זה גם רבי נחמן מתאר את כל המנעד האנושי. יש קטע של יאוש, שאין מה לעשות, הוא עצוב וכמעט נשתגע, תראו איזה צער יש לו, והולך משם. עובר איזה זמן, עוברים גם כמה עמודים בספר, יש התפתחויות, יש שם דרמות, ואז הוא מתיישב בדעתו, אולי בכל זאת לחפש. עכשיו, יש איזה קול שאומר, מה הטעם כל יום שלושה אילנות לחפש בהם כשיש שם מיליונים? זה אין שום סיכוי בעולם שנגיע לאן שהוא. אבל פה רבי נחמן באמת רוצה ללמד אותנו. תעשה את שלך. יש גם ריבונו של עולם בתוך היקום. יש סייעתא דשמיא, יש ניסים, אתה תעשה מה שבאפשרותך. אז לפעמים כל הבחירה שלנו זה בין לוותר גם על המעט שמתאפשר, לבין לעשות את המעט שמתאפשר, אבל להכיר שזה הדיוק היחסי שמתאפשר לי עכשיו. בימים היה משפט, חלקיות מתוקנת היא חלקיות מתקנת. מה זה אומר? החלקיות, חלקיות מתוקנת, שעליה לקחתי על המעט, על הביסלה, שלקחתי אחריות והצלחתי להביא לשם תיקון, אז זה עצמו מחולל עוד תיקון. כמו שרואים לפעמים בפאזל, כששמתי חלק אחד במקום, זה נורא קירה ועזר לי למצוא את החלק שלידו. והמחשבה האנושית יכולה לבטל את זה לגמרי, את העניין הזה של השלושה אילנות. וזה דבר מאוד גדול, שלושה אילנות ביום, והוא מסמן ששם הוא כבר עבר. זה אומר, לפחות אני כל, גם אני כל יום אשקיע שלושה אילנות, ולא לעשות עבודה כפולה מעכשיו. אמנם בן אדם אומר, לפעמים בן אדם יש לו איזה קול, מה זה יעזור מרגע זה אני אהיה מסודר בחשבונות, או בניירות, או ב... אבל יש כל כך הרבה דברים מהעבר. לא מסדר, אומר רבי נחן, מעכשיו תתחיל. שלושה אילנות ביום ותעשה סימן. מה זה סימן? סימן זה סדר, זה שאתה יודע איפה הם. באזור הזה, שלוש, ועוד שלוש, ועוד שלוש. עכשיו, הקטע הזה הוא מובן, אבל אני חוזר עליו עוד פעם ועוד פעם, כי הוא פוגש אותי, ועשה בהם סימן, כדי שלמחר לא יצטרך לבדוק ולחפש באילו השלושה אילנות. כולי אי ואולי ימצא אותו הכתב ענן. אז מה זה בחיים שלנו, השלושה אילנות ביום? אולי בהקשר של ראש חודש אדר, זה שלושה סיבובים, עם מוזיקה טובה בבית, לרקוד כל יום בחודש אדר. אולי זה שלוש שורות בשלושה פסוקים בתהילים. אולי זה במסמכים שבארון. כל יום מול, הרי זה מאוד מתאים, יש לפעמים ארון עם ניירת, שזה כמו אלפי אלפים אילנות שביער. וכל יום לעשות תחיל תיקייה מסודרת, וכל יום לשים שלושה מסמכים במקום. יכול להיות עוד רעיונות מה אנחנו עושים עם זה. אולי דיברנו מקודם זמן כפרה, נכון? כיפרנו במישרים מול הילדה שבתוכנו, מול הילד שבתוכנו. שלוש פעולות ביום של התקרבות. אגב, עיקר, אני חוזר למה שאמרתי קודם, הדבר שהכי נתינה לילדה שבתוכך זה לבנות את מימד הלומדת או הבוגרת. שהיא יכולה לתת החלה לילדה, ביטחון לילדה, קשב לילדה. אז זה בעצם זה לשאול איך את יכולה
להיטיב עם עצמך, איך את יכולה להגדיל את ה... להרחיב את הגבולות הפנימיים, מעט מעט. וכשהיה חוזר משם, חוזר מאיפה? מהחיפוש היומי ביער, ועושה את שלושת האילנות. הם היו שם חבורה כזאת, היה בא עם עיניים בחויות מחמת שהיה בוכה, שביקש ולא מצא. כמה זה היה יקר לו, כמה זה היה חשוב לו. אז החברים שהיו איתו שם באי, או רב נחמן יותר מתאר את זה כאיזשהו חוף, אבל אי זה גם מסתדר. שאלו אותו, מה אתה מבקש באילו האילנות? אתה לא כל יום עוזב אותנו לכמה שעות והולך לשם. כנל, ואחר כך אתה חוזר ועיניך בחויות, רואים עליך שאתה אחרי בכי ארוך. השיב להם. וסיפר להם כל אותו המעשה. שבת הקיסר שלחה לו כתב. ותמן אותו באילו אילנות. הוא בא רוח שערה וכולי כנל, ואתה הוא מבקש אולי ימצא. תראו מה זה חברים שהלב פתוח, הם רואים חבר שעובר עליו, סובל. אמרו לו, למחר, כשתלך לבקש, נלך גם כנמך. אולי נמצא אנחנו אותו הכתב. מה יפה פה? הם היו יכולים להגיד לו, ביער העצום הזה של אלפי אלפים של אילנות, עזוב את זה. לא נורא? במקום זה הם זורמים איתו. אנחנו גם בסדר. אנחנו עוד נעזור לך. וכן היה. והלכו הם עמו גם כן. עכשיו, זה לא סיפרתי לכם, בשביל לא לסבך את העלילה, בתוך אותו חבורה, הייתה גם בת הקיסר שאליה התגעגעה, אבל היא הייתה מחופשת לגבר, והיא בחרה מסיבותיה לא לספר שזו היא. לא כי היא לא רצתה אותו, אלא הבינה שהסיטואציה לא מתאימה לחשוף שזו היא, מכל מיני סיבות. ומצא הבת קיסר את אותו הכתב באילן. עכשיו, הבת קיסר זו היא ששלחה לו את הכתב הזה. הוא מצא הבת קיסר את אותו הכתב באילן, הוא פתחה אותו, וראתה שהוא כתב ידה ממש. עכשיו, היא מאוד הייתה מיושבת בדעתה. היא מצד אחד לא רצתה לחשוף את עצמה שזה היא, כי היא הבינה שזה לא מתאים עכשיו. זה יכול לפגוע בסיום הטוב של העלילה. ורבי נחמן שם את המילים בפיה, חשבה בדעתה, אם תגיד לו תקף שאי, כשתחזור ותפשוט אילו המלבושים, ותחזור ליופייה, ותהיה שוב יפה תואר כמקודם, יוכל ליפול ולגבוע. כמו להתעלף, הוא לא יוכל להכיל את השמחה הזו. והיא רוצה שיהיה בכשרות כדת. לפי זה משמע מרבי נחמן שכשרות כדת זה גם אומר באיזון נפשי. כי אין פה איזה סיפור דתי. היא לא רוצה לתת לו את הכתב עכשיו, אומרת הוא יוכל למות. אז אפשר לומר שכשרות בכשרות כדת זה גם שזה יהיה במצב מאוזן. כי במצב מאוזן השמחה יכולה להיטיב איתנו. השמחה יכולה לקדם אותנו, לחבר אותנו, מאשר שבהתרגשות יתר יכול להיות מצב הפוך. עכשיו תראו איזה קולית. והלכה, והחזירה לו הכתב, ואמרה לו שמצא הכתב. ותקף נפל חלשות. מה זה בעברית מודרנית נפל חלשות? תלף. יש שתי דברים שיכולה לעשות. להחזיר את הכתב ולומר זו אני. הלומר זו אני, היא אומרת זה, הוא לא יעמוד בזה. וזה לא נכון. אבל את הכתב, זה סיכון מחושב. בלי להגיד מילה. והחיו. והבריאו אותו. והיה ביניהם שמחה גדולה. עכשיו, שמחה גדולה זה לא רק שהם מצאו. תחשבו לאור ההתחזקות הזו, איזה יופי שלא התייאשת. ואיזה יופי שעשית שלוש אילנות ביום. ותודה ששיתפת אותנו, הוא אומר להם, ותודה שבאתם איתי. אבל רבי, אני אקרא עוד כמה שורות בשביל לחתום את העניין, אבל אני רוצה לומר שזה ממש פגש אותי, הדיבור הזה. יש פעמים איזה פרויקטים, איזשהו נושאים,
שנראה לנו שלתקן את זה, זה אינסופי, זה כאילו אלפי אלפים אילנות. רבי נחמן אומר, שלושה אילנות ליום, עם סימן. ובכי, בכי של געגוע. מה זה בכי? בכי בעצם זה כמיעה, יש בכי של אובססיה, אבל מולו יש בכי של געגוע. זה כמיעה לזכות לטוב הזה. עכשיו, לצורך העניין שלנו, לצורך ההתחזקות של ראש חודש אדר, א', זה סיימתי את הציטוט. בבוקר אצל ידידיה מאיר הקדשתי את זה לאסתר פולארד, שהיא הייתה אישה כל כך גדולה, שלגשת, לפתוח במסע לשחרורו של יונתן פולארד, זה היה כמעט בלתי אפשרי, והיא הלכה על שלושה אילנות ביום. וזה היה כזה חסד לעם ישראל. כל כך הרבה שנים חיכינו לפולארד, ומסיבות מובנות הם חזרו לארץ בשקט. לא נתנו לחגוג את זה, את האירוע כל כך, האירוע כל כך מרגש, אבל זו ההזדמנות להזכיר את האישה הנפלאה הזו. אז הבוקר אמרתי את זה לידידיה, כמו שיש אהבת דוד ויונתן, אז באופן זמני אפשר לומר אהבת אסתר ויונתן. והם הכירו בהתכתבות שהיא שלחה לו לכלא, היא כל כך הוקירה את המעשה שלו. והוא אמר עליה, יונתן, שהיה תקופה שהשמיצו אותה בפקידות האמריקאית הבכירה. ייחסו לה דברים מעליבים, השמצות. אז הוא אמר לה, למה את לא מגיבה? היא אמרה, אני לא צריכה להגיב על כל שקר כשאני יודעת מי אני. רוצה להגיד שאני יודעת את המניעים שלי. יש פעמים שצריך להגיב, שיש צורך להגיב. אבל פה זה לא היה צורך מבחינת הפעילות, זה היה רק בשביל האגו. אמרת שאני יודעת מי אני, שאני בציר הפנימי שלי, שזוכרת את הטוב שאני, אני לא צריכה להגיב. והוא אמר בהספד עליה, יונת פולארד, שהדבר הכי חשוב, הכי חזק, פעמים בעם ישראל מול עומת עולם, זה קודם כל לזכור מי אנחנו. לפני שאנחנו משכנעים, וזה גם ביחסי אנוש, ככל שבן אדם על הציר הפנימי שלו וזוכר מי הוא, זה כבר אחרת לגמרי. עכשיו, את העניין שלנו סיימנו, ועוד קטע קטן, תראו לאן לוקח הסיפור. גם בלי להכיר את הלפני ואחרי. אחר כך אמר הבחור, למה לי הכתב? היכן אמצעיה? מצד אחד הוא כל כך שמח שהוא מצא את הכתב, ופתאום שוב עולה הייאוש. זה שוב התיאור האנושי הזה של פעמים אדם רוצה להתקבל מאוד לאיזה מקום. ופתאום אומר, וכבר קיבלו אותו, אומר, אבל רגע, אבל מה אני בעצם אעשה עם המקצוע הזה, או עם ה... ואנחנו מביא פה את כל הרגישות הזו של, של התיאורים האנושיים. היכן אמצעיה? כי בהכרח עכשיו אצל איזה מלך, ולמה לי זאת? אבל לכאן את ימי חיי. והשיב לה הכתב. הוא נותן, הבחור, את הכתב לבת הכיסה, שכרגע היא מלובשת כגבר. ואמר לה, אלך הכתב, ותלך ותסיינה. הוא פונה אליו בתור גבר, לך אתה ותתחתן עם אותו בת כיסה. אני כבר לא נראה לי שיש לי כוח לצאת מזה, כי נדמת לזכר. עכשיו, היא מאוד תפקדה על העניין הזה להיראות קולית בשביל, ורצתה ללך. וביקשה ממנו שילך עמה גם כן, כי הוא בוודאי ייקח אותה. היא אומרת בעצם, היא אומרת על עצמה, בתור זכר, אני אתחתן עם בת הכיסה, והיה הטוב ההוא אשר יהיה לי, אתן לך חלק גם כן. בזכות זה שנתת לי את ה... והבחור ראה שהוא איש חכם, היינו הבת כיסה, שאנו מדברים עליה בלשון זכר, הוא בוודאי ישיג ויקח אותה, ונתרצה לילך עמו. וכעבור שורות מעטות, לא הרבה, עוד עמוד אחד לקרוא, והם מתחתנים בחצר המלכות. כן. המעשה מברגר ואני, אבל אתם תצטרכו הרבה סבלנות לקרוא אותו, כי אני הבאתי ממש ישר את הכינוח לסיפור. והעניין שלנו... העבודה לחודש אדר זה הזמן כפרה, כמו שהקדוש ברוך הוא אומר, אביאו עליי כפרה, זה אבי, כל אחד אומר על עצמו,
אביו עליי, ושימו לב שכפרה זה לא איסורי, זה לא רגשות אשם, אלא מה אני יכול לעשות? לכפר. אמרנו, יש מימד של לבקש סליחה, יש מימד של להתפייס, אבל יש מימד של איזה פעולת תיקון מתאפשרת, אם מתאפשרת, ושלושה עצים ליום יביאו את הברכה. כן. נפלא מאוד. ובהקשר הזה אמרנו שעניין של ראש חודש זמן כפרה לכל תולדותם, וראש חודש זה התחדשות, ועוד ביטוי אחד, כיוון שהזכרת אהבה, במוסף ראש חודש, אהבת עולם תביא להם, וברית אבות לבנים תזכור. בנים זה הכוונה היא צאצאים, זה הזמן לחדש את ההתבוננות שלנו כלפי מעלה וכלפי מטה, כלפי הורים, אחים, אחיות וילדים. תודה רבה. ראש חודש לעמו ישראל, אשר תבוא וואו, מקסים. חודש טוב ומבורך.